היי חברים, אני סווטה מסווטה טור סופ. בסרטון של היום אני אעשה סיכום של שנת 2023. אני אספתי שאלות שנשאלו בשנה האחרונה, ואני רוצה לתת עכשיו תשובות על השאלות האלה, כי לפי דעתי השאלות האלה ענייניות וכך או ככה חוזרות על עצמן. אז שאלה מספר 1, שואל תמר, האם אפשר להכין ללא אבקת צבע איזשהו סבון? זו שאלה לסרטון של סבון לבנדר, אם אני לא טועה. אז ככה, מתחת לסרטון יש מתכונים לסבונים שאני מדגימה את ההכנה שלהם בסרטונים. חשוב להבין שמתכון, כשמדברים על המתכון, מה שחשוב זה שמנים וסודה קאוסטית. ריחות, צבעים, תוספות אחרות, זה לבחירתכם. אתם יכולים לשנות, להוסיף או לא להוסיף צבע כזה או אחר, חימר כזה או אחר. זה בכלל לא חובה. מה שחובה זה משקלים של שמנים וסודה קאוסטית. כי ביניהם נוצרת ריאקציה, נוצר סבון, ובשביל שזה יקרה נכון, הכמויות צריכות להיות מדויקות. אז תודה רבה תמר על השאלה, ונתקדם לשאלה הבאה. Wine with נוגה, שואלת, כנראה נוגה, היי נוגה, מה שלומך? מהמם, איפה קונים חומרי גלם? זו שאלה שכבר נשאלה מספר פעמים. אנחנו קונים חומרי גלם אצל ספקים של חומרי גלם לקוסמטיקה. אני מוכרת חלק מחומרי הגלם, בדרך כלל זה תמציות ריח, כי אין להשיג תמציות ריח באיכות טובה, גבוהה. בארץ אני לא נתקלתי, אני מזמינה ישירות מארצות הברית, דרך ספקים, עושה מאמצים רבים, כי התמציות לא נשלחות לישראל, אז אני מתאמצת ואני מוכרת בכמויות של 50 מיליליטר. יש חומרי גלם אחרים במקומות כמו סגלגל, פה בסטריה, לידי זיו כימיקלים מחולון, רוזמיקס, אני לא יודעת איפה הם נמצאים, אבל שמעתי עליהם ביקורות טובות, ואור המדבר, ויש עוד הרבה אחרים. החשוב הוא לעשות סקר שוק, לראות מי מתאים לכם יותר, מחירים, זמן משלוח וכאלה דברים. אבל בהחלט אנחנו משתדלים לא לקנות חומרי גלם לקוסמטיקה במקומות שהם לא מתמקצעים בחומרי גלם לקוסמטיקה, כן? כי הרבה פעמים יש לנו גם שאלות, ובשביל לקבל תשובות צריך לעבוד עם מישהו יודע מה הוא מוכר. שאלה הבאה, מריה בלקירסקי. היי, מה נשמע? היי, במה אפשר להחליף את השיה אם אין לי מספיק? אם אני יכולה להוסיף עוד חימת קקאו? כמובן שאפשר לשנות את המתכונים. להחליף שמן אחד בשמן אחר. כמובן שאם יש לכם חימת מנגו ואין אותה במתכון ואתם רוצים להשתמש בה, אז תשימו אותה, תשנו את המתכון. מה שחשוב, תריצו אותו במחשבון סבון, כי בדרך כלל כמות של סודה קאוסטית תשתנה בהתאם לשמן שאתם החלפתם. כי לכל שמן יש סף אלו, ערך סיבון שונה, ויכולים להיות שינויים משמעותיים, וזה ישפיע על טיב הסבון, ויכול לבצר אפילו מצב שיש עודף של סודה קאוסטית בסבון, וכזה דבר אנחנו כמובן לא רוצים. בגדול, שמנים נוזליים מחליפים בשמנים נוזליים, שמנים קשים או חימות בשמנים קשים. מה שגם כן, התכונות של הסבון השתנו בהתאם. נגיד אם אתם נותנים יותר שמן קוקוס או פחות שמן קוקוס או דברים כאלה, התנהגות של סבון יכולה להשתנות בהתאם לשינויים שאתם עושים במתכונים. אבל בהחלט אפשר לשנות מתכונים לפי מלאי של חומרי גלם שיש לכם והעדפות האישיות שלכם, כמובן. אוקיי, לאה הראל שואלת, האם משאירים סיר דולק? זה לסרטון של שיטה חמה, יסמין וחלב אורז, היא שאלה, האם משאירים סיר דולק בכל התהליך, או שמחבים ברגע שמוסיפים סודה קאוסטית? אני משאירה את הסיר דולק בזמן כל התהליך, אחרת התערובת פשוט תתקרר. אז כל העניין של שיטה חמה זה שאנחנו מבשלים את הסבון. וכמה שטמפרטורה גבוהה יותר בסיר הבישול, ככה הסבון מתבשל מהר יותר. אני מתחילה בטמפרטורה גבוהה, ממיסה את השמנים ואת החימות הקשים, ואז ברגע שאני מוסיפה
סודה קאוסטית, אני מורידה את זה ל-low, לעוצמה נמוכה, וככה עד סוף התהליך, עד שאני מעבירה כבר לתבנית הסבון. וככה אני משאירה את הסיר דולק. צליל, היי צליל, מה שלומך? כותבת בתגובה, נראה מושלם, האם ניתן לחתוך במתכון את הכמויות בחצי? צליל, בהחלט, את יכולה לחתוך בחצי, את יכולה להכפיל בשתיים, באחת וחצי, בשלוש, מה שבא לך, מה שכן, להתייחס לכל הרכיבים. זאת אומרת, אם את מכפילה שמנים, אז להכפיל גם את הסודה קאוסטית, גם את המים, וגם כל התוספות אחרות, כל הירח, כי שלא יהיה דיסבלנס, כן? שהמתכון יישאר מאוזן. אם אנחנו עושים שינוי, אנחנו עושים שינוי לכל הרכיבים בשינוי. בסדר? מגדילים, מקטינים, חותכים, מוסיפים. אז השינוי צריך להיות פרופורציונלי לסך כל מתכון. מיכל ויינטראוב, היי מיכל, מה שלומך? שואלת, מה היתרונות וחסרונות של השיטה heat transfer? זה כמובן מתחת לסרטון heat transfer של vintage love שקראתי לסבון עם חלב קוקוס באבקה. מה היתרונות ומה החסרונות? קודם כל, יש כל כך הרבה יתרונות שאני לא יודעת איזה חסרונות לציין, אבל נתחיל ביתרונות, כן? כמובן. למי זה מתאים קודם כל? זה מתאים לאנשים שאין להם, נגיד, מיקרוגל, והם צריכים להעמיס את השמנים הקשים בבן מרי. בן מרי זה סיוט, זה סיר בתוך סיר, זה אחר כך לנקות, וזה שמות הסירים, זה לוקח זמן, זה מלכלך, בקיצר זה time consuming, מה שנקרא, זה תהליך שהוא לוקח זמן ועבודה, ובזכות השיטה הזאת היא טרנספר, החום של מי סודה, הוא זה שמעמיס את השמנים קשים ואת החימות. אנחנו חוסכים כלים, אנחנו חוסכים זמן של המתנה, של התקררות, של סודה קאוסטית, של המסע, של השמנים הקשים. וכלים, למה כלים? כי אנחנו מכינים באותו כלי את כל הסבון, כי אנחנו פשוט לא צריכים עוד כלי נוסף ועוד שני סירים בתוך הסירים וכאלה דברים, וגם אפילו לא מיקרוגל. בשביל הדבר הזה חוסכים עבודה, כן? העבודה זה להעביר, לקחת, ללכת, להכניס, להוציא. אנחנו עושים הכל באותו כלי. מתאים לאנשים שמכינים כמות גדולה של סבון, המתכון הוא גדול. לי זה מתאים מאוד, למשל, כשאני מכינה מתכון שהוא נגיד 15 קילו בבת אחת, ואני צריכה להעמיס קרוב ל7-8 קילו של שמנים קשים, אז מה, אני אתרוצץ כל זמן למיקרו? לא, אני שמה את השמנים קשים וחימות, שופכת עליהם את המים עם סודה החמים, והם פשוט ממיסים את השמנים האלה. פשוט כל כך אלגנטי וכל כך חסכוני, שאותי בתור בן אדם שחוסך בעבודה, זה נורא משמח. לפי דעתי החיסרון היחיד של השיטה הזאת, שלפאזה המימית העיקרית, אי אפשר להשתמש נגיד בחלב, או צמחי, או ממקור מן החי, כי חלב הוא פשוט מהטמפרטורה הגבוהה, הוא יתבשל, כן, עם הסודה קאוסטית. אז במקרה כזה עושים ספליט של הנוזלים, משקל של סודה קאוסטית לוקחים מים, אותו משקל, ובמים האלה ממיסים את הסודה קאוסטית, שופכים על השמנים הקשים, ואקסטרה נוזלים, שזה יכול להיות ג'ל אלוברה, חלב עזים, קרם קוקוס וכאלה דברים שאנחנו לא רוצים לחמם אותם, אז מוסיפים אותם אחר כך בטרייס, כן, כאילו ברגע שכבר מוסיפים שמנים נוזלים, אחרי זה להוסיף את הדברים שאנחנו לא רוצים שיתחממו יותר מדי. נבילה סמרה, היי, מה שלומך? שואלת הרבה שאלות ואני אוהבת אנשים ששואלים שאלות. שואלת באיזה שמן ניתן להשתמש במקום שמן זית? האם קנולה יכול להחליף אותו? קודם כל שמן יכול להחליף כל שמן. כן? השאלה, מה אנחנו נקבל כתוצאה מכך? אפשר לעשות שינויים במתכון, כמו שכבר אמרתי מקודם. עניין של שמן זית מול שמן קנולה, זה פרופיל של חומצות שומן שונה של שניהם. בשמן זית יש לנו נוכחות של חומצה, שתי מולקולות של חומצה עולית וחומצה פלמידית. בשמן קנולה יש לנו חומצות רב או פולי בלתי רבויות באחוז גבוה. זה אומר שזה שמן שנוטה לפתח דוס, כתמים חומים על הסבון, וזה מקצר את חיי המדף של הסבון. ונורא חבל, לעומת כאילו שמן זית. אבל שוב פעם, יש מדינות נגיד
שמן זית שם לא כזה זמין, ויש שמן קנולה. אני האחרון בין השמנים שהייתי הולכת אליו זה שמן קנולה. הייתי הולכת לשמן חמניות או שמן תירס, כי הפרופיל שם הוא יותר טוב משמן קנולה, כי שמן קנולה מבחינת השמנים הוא לא כל כך טוב לסבונאות באופן כללי. אבל כמובן, אם חייבים, אז מחליפים, ולהעביר כן במחשבון סבון את המתכון החדש, כי כמות של סודה קאוסטית תשתנה בוודאות. ויולט קרני שואלת, שלום סווטה, היי ויולט, מה שלומך? ויולט? היי ויולט, מה שלומך? שלום סווטה, האם צריך לשים נייר אפייה בקרטון חלב? כן, זה הסרטון בין אחד הוותיקים אצלי בערוץ, שבו אני והבן שלי אנחנו מכינים ביחד סבון בקרטון חלב, או קרטון איזשהו של מיץ, כן, עושים לו שימוש חוזר. והאמת שלא צריך, אין צורך לרפד קרטונים של חלב או מיץ, לא משנה איזה חלב מן החי או חלב צמחי. יש בפנים ציפוי של פלסטיק דק מיוחד, שהוא בטוח כן לדברי חלב ולמאכל, הוא מתאים לסבונים גם כן, הוא עושה בידוד של סבון, לא צריך לרפד. להבדיל מתבנית פרינגלס למשל, שתבנית פרינגלס היא מצופה מבפנים באלומיניום, והוא נכנס לריאקציה עם סודה קאוסטית. אז אותה כן צריך לרפד באיזשהו משהו, כמו למשל בסרטון שאתם רואים רצים לינקים למעלה, לסרטונים בנושא, כן, שפה אני יותר מסבירה איך עושים איך מכינים את התבנית, איך מרפדים, איך עובדים בכלל עם תבנית פרינגלס, איך מוצאים את הסבון וכאלה דברים. אז שאלה הבאה, אורלי איניק. היי אורלי, היא שואלת במה ניתן להחליף את הטיטניום דיאוקסיד, מה יגרום לסבון להיות לבן יותר. אורלי, זה שאלת השאלות. סבון לבן זה חלום רטוב של כל סבונאי. כי אנחנו מכינים את הסבונים משמנים, בשמנים הם צהובים, או אפילו לפעמים ירוקים, והם משפיעים על צבע של סבון. סבון לבן בסבונאות אפשר לקבל רק מ-100% סבון שמן קוקוס. כן, זו האופציה היחידה, וגם לא תמיד הוא יהיה אופלי, הוא יהיה קצת שקוף כזה, הוא לא יהיה לבן אטום. בגלל זה משתמשים בצבעים בשביל להלבין את הסבונים. אז טיטניום דיאוקסיד הוא צבע, הוא אוקסיד או חלודה של טיטניום. כן, יש חלודה שזה בצבעים שונים מחום, אז כאן במקרה החלודה הזאת היא בצבע לבן. יש בשנים האחרונות ויכוח אם זה בריא או לא בריא, מדובר באוכל או במוצרים שנשארים על האור. כל עוד הטיטניום דיאוקסיד הוא נון-ננו ולא מגיע למערכת העיכול, הוא חד משמעית לא נספג ולא עובר לתאים בגוף של אדם, ותאים לא אוגרים את החומר הזה, במיוחד בסבון, כן, שכאילו המטרה של סבון זה לנקות, הגוף מתנקה עם המים ועם הסבון עצמו, הוא לא מתלכלך כן מזה, אז אין ספיגה של טיטניום דיאוקסיד ואפשר להשתמש בו חופשי. מה זה נון-ננו? זה מה שהחתיכות הן לא קטנות ממש, הן לא יכולות להיכנס לתוך התאים. חתיכות נשארות גדולות והן לא נכנסות לתוך התא של בן אדם, זאת אומרת אם זה באוכל אז אנחנו אוכלים ומוצאים את זה אחר כך בשירותים. אז זה צריך לקחת בחשבון, ואיך אפשר להלבין את הסבון? אז יש צבעים אחרים, כמו אבץ אוקסיד, אני גם פעמים עבדתי אותו, אבץ אוקסיד, דרך אגב זה גם אוקסיד, גם חלודה של אבץ, שיש לה צבע לבן כזה. אין לי תוצאה טובה איתו, הוא תמיד נשאר אצלי בגושים, אני לא מצליחה לפזר אותו בסבון, והוא נראה לא טוב, אז אני לא משתמשת בו. יכולה להיות מיקה לבנה, שהיא גם יכולה להלבין את הסבון. חימר קאולין לבן, נותן מלבין טיפה את הסבון, לא הרבה. חימר לבן רגיל הוא בצבע אוף-וייט, הוא לא משפיע על צבע של סבון בכלל. מה שחשוב גם, לא להוסיף תוספות שמשנות צבע של סבון, למשל דבש, או בפאזה מימית לא להשתמש במיץ גזר. כן, זה דברים שהם משפיעים על צבע של סבון, וככה הסבון לא לבן כמו שאתם רוצים. ולהשתמש בשמנים בהירים יותר. אם יש לכם שמן זית, אז לבחור שמן זית בהיר, לא ירוק, בצבעים בהירים, כן, שזה לא ישפיע על הצבע של סבון. והמשך של השאלה,
לגבי כמות שרשומה במתכון, האם זה יתאים לתבנית רגילה. אני חייבת להגיד שאני לא יודעת מה זה תבנית רגילה. ובדרך כלל, אם אני מכינה סבון בתבנית משולשת, בסרטון, אני נותנת מתכון לסבון אחד שבתוך התבנית, שזה בדרך כלל תבנית סקיני. אז מה זה תבנית רגילה שלך? אני לא יודעת, לכל אחד יש תבנית רגילה משלו, אבל בתא המידה, מתחת לסרטון, איפה שזה 3 נקודות, אם אתם רואים את הסרטון בפלאפון נייד, אתם יכולים להיכנס ופשוט לראות את המתכון, ויש שם כמה גרם של סבון זה נותן, ולהבין אם זה גדול לכם או קטן לכם, ואם זה גדול, אז להיכנס למחשבון סבון, להזין את הנתונים ולשנות את המתכון, להקטין אותו, ואם זה קטן אז להגדיל אותו, נורא פשוט לפי דעתי. אז כרגע סיימנו, אלו שאלות שראיתי, אני קוראת אותם, את השאלות שלכם, אני עונה על השאלות שלכם, אני אוהבת לקרוא, אני אוהבת לראות שאתם מתעניינים בערוץ ושאתם לוקחים חלק פעיל בדו-שיח שלנו, כי המטרה של הערוץ שלי זה לא שאני כמו מורה ליד הלוח, טטטם, ואתם כן, יס מן, אני רוצה לפתח מין דו-שיח כאן, שתשאלו שאלות, אני אשמח לענות. ולגבי תוכנית לשנה הבאה, לשנה הקרובה, 2024, אני זוכרת שאני חייבת לכם סרטון על שמנימנטריים בסבונים, על איך לעשות ככה שהריחות יישמרו טוב יותר, ולאורך זמן, והסבונים יריחו חזק יותר ממה שהם. אני זוכרת את זה. אני רוצה להזמין אתכם גם כן ללייב, שביום חמישי האחרון של פברואר, השנה, ב-29 של פברואר, אני נוסעת למוריה שפיר, ואצלה בסטודיו החדש שלה נעשה לייב של שאלות ותשובות והדרכה למתחילים. כי שמעתי כמה פעמים שסבון שלי הוא מתקדמים יותר מדי, ואנשים עדיין בטיטולים, כן, עדיין מסתבכים בדברים פשוטים, ואת לוקחת אותם קדימה. אז אני מבטיחה בשנת 2024 להמשיך לקחת אתכם קדימה, לתת לכם השראה, ואתם תעזרו לי, תכתבו לי בשאלות, עם איזה סרטון באיזה נושא אתם רוצים, כן, ממש מתחת לסרטון עכשיו, כי אני בונה תוכנית לשנה קרובה, ולפעמים חסרים לי רעיונות פשוט, מה אתם רוצים לראות, ואני מאוד מתייחסת לרצונות שלכם, ואתם חשובים לי, ותודה רבה על הצפיות ועל הלייקים ועל השיתופים ועל התגובות. אז ניפגש בסרטונים הבאים, וביי בינתיים.